רוצה לחזור שוב לסדר שלנו, לראות מה מותר בעיקר בחולה שיש בו סכנה. נרחיב קצת על הדברים. אני חושב שדיברנו על רופאים, אחיות, שמותר להם לנסוע בשבת. איזה צד, צד חולה שיש בו סכנה. שאלה אותי אחות שעושה סטאז' סטאז'רית, ויש לה אחות מלווה, זאת אומרת היא מצטרפת לאחות מלווה וצריכה לעשות איתה מספר שעות מסוים בתוך פרק זמן, ולפעמים האחות הזאת עובדת בשבת, אז היא אומרת לה, תבואי בשבת למשמרת שלי, תעשיתי את המשמרת וזה יהיה חלק מהסטאז' שלך. תודה רבה. איך אתה מצליח להביא כוס כזאת מלאה בלי לשפוך? זה אומנות. אז אמרתי לה שאם העבודה שלה היא עבודה חיונית, והיא בעצם עושה עבודה של אחות, וזה כוח עזר נחוץ לבית החולים כאחות, אז זה בסדר. אבל אם היא סתם באה כדי ללמוד, זה באמת בעיה. אז מה לעשות? אמרתי לה, תפזרי את הסטאז' שלך על פני יותר ימים, יותר שבועות, ולא תעבדי בשבתות. תודי לאחות הזאת שמלווה אותך, שבשבת את לא באה לעשות את העבודה, אבל תעבדי, או יותר שעות, או יותר זמן, כדי לעשות את הסטאז'. אז שוב, פיקוח נפש מאוד מאוד חשוב. אני חוזר לחולה. חולה שאין בו סכנה, מה מותר ומה אסור. ראינו בשבוע שעבר, מותרת אמירה לגוי בחולה שאין בו סכנה. והכל מרוכז באמת בסעיף י' ז', אבל אולי עוד לפני כן אני רואה באמת נקודה בחולי, התחלתי בחולי שיש בו סכנה. חולי שיש בו סכנה, יש פה הגדרות לא נעבוד לפי הגדרות האלה, יש שתי נקודות שחשוב לראות. נקודה ראשונה זה על ידי גויים. בסעיף י"ב, ישין כ"ח סעיף י"ב. האם צריך, מותר, אפשר לעשות נכון, טוב יותר לעשות על ידי גוי? סעיף י"ח. אז מה? י"ב, סליחה, סעיף י"ב. אומר השולחן ערוך, כשמחללים שבת על חולה שיש בו סכנה, משתדלים שלא לעשות על ידי אינו יהודי וקטנים ונשים, אלא על ידי ישראל גדולים ובני דת. אז באמת הגרסה בגמרא היא, זה מסוג הדברים שכשהשולחן ערוך לפעמים משנה, לפעמים במילה את הסדר, שינה זה. הגרסה בגמרא היא לא, שאין עושים על ידי קטנים ונשים וכולי, אלא על ידי גדולי ישראל. זאת אומרת שכדי, אם יש איזה פיקוח נפש, אנחנו צריכים לחפש איזה גדולי ישראל, ללכת לרב היישוב או לרב השכונה או לרב בית הכנסת, ולהגיד לו, יש פה פיקוח נפש, בוא תעשה אתה את ה... אז לפעמים, זה נכון שלפעמים באמת, אני חושב, הזכרתי שני מקרים, מקרה אחד שאבי זיכרונו לברכה סיפר לי, שהם היו גרים במאה שערים, ו... אחותו קראה ללדת בבית בלי שבת, אז באו מילדות נשים שעסקו בילוד, אז היו ילדות בבית, לא הייתה בעיה, אבל היה צריך אור. אז רב השכונה, איסן גרשן הורוויץ, זה צדיק לברכה, נכנס לשכן, הביא בידו שני נרות דולקים, כדי שלא יצטרכו להדליק נר, טלטול הנר, קל יותר מאשר הדלקת הנר, וזה על ידי גדולי ישראל. אבל השולחן ערוך משנה ואומר, אין עושים על ידי ישראל גדולים ובני דת. מדוע? ישראל גדולים, זה לא דווקא גדולי ישראל, אלא זה ישראל גדול, להפוקי גוי ולהפוקי קטן. אז ישראל גדולים זה להפוקי גוי ולהפוקי קטן, אבל לא דווקא על ידי גדולי ישראל. להפוקי שלום. גם להפוקי נשים, אז הפוסקים שואלים, מה זה נשים? נשים חייבות ללכות שבת כמו גברים, אז מה הבעיה? מה, זאת אומרת, למה, מילא על ידי קטן מתעוררת בידינו מחשבה, אולי נעשה על ידי קטן, על ידי גוי מתעוררת, אבל למה מתעוררת מחשבה לעשות על ידי נשים?
אז בכל אופן אומרים שלא לעשות על ידי נשים. אפשר לראות במשנה ברורה. שלא התבלבלו, כן, אומר המשנה ברורה, לא יודע, יש נשים, וכל זה מהירי שכולם עומדים באותו מעמד, אבל אני לקה שם אנשים ויש נשים, ודאי אין להם להמתין, והן זריזות והן נזכרות. ואצל נשים, אומר המשנה ברורה, הטעם אחר, שמה יאמרו שלא ניתן שבת לדחות אבי פיקוח נפש, ולכן נוסעים אותה להם, והתעצלו בדבר. ותוך כך יבואו לידי סכנה, זאת אומרת, מה אנשים יגידו, רואה הגברים האלה, כל מה שהם אסור להם לעשות, הם זורקים עלינו אנשים, כאילו אנחנו סעירות לעזאזל, שהם עתירות, אז לא נעשה להם, אם אתם לא עושים, אנחנו גם לא עושים. כלומר, הם יתעצלו. יש, כן. מביא אותם. מה? מביא אותם. או שהם יקיעו לאנשים, יבואו לך לשבת במקום אחר. כן, באמת, כמה... כיזו כמה נימוקים ש... שורה תחתונה, למה אסור על ידי נשים? נחלקו בזה הראשונים, המשנה בו המזכיר את הדעות. יש אומרים, משום חשש טעות, ויש אומרים שמה יבוא להתעצל. שני הטעמים שנמצאים, נזכרים בזה. כלומר, אם נגיד... אם תמיד נחפש גוי כדי לחלל שבת על חולה שיש בו סכנה, אם תמיד נחפש גוי, אז הגוי יכול להיות שיתעצל, ב' שישראל ילמדו שעל ידי ישראל אסור, ולכן תמיד מחפשים גוי, וכשיהיה פיקוח נפש שלא יהיה גוי, אז חס ושלום, החולה ימות, ולמה? כי לא מצאנו גוי... הנפקא מינה בעצם בין השולחן ערוך לבין הרמ"א. השולחן ערוך אומר, אני קורא שוב סעיף י"ב, כשמחללים שבת על חולה שיש בו סכנה, משתדלים שלא לעשות על ידי אינו יהודי, קטנים ונשים, אלא על ידי ישראל גדולים ובני דת, הגה. ויש אומרים, דאם אפשר לעשות בלא דיחוי ולא איחור, על ידי שינוי עושה על ידי שינוי, ואם אפשר לעשות על ידי אינו יהודי בלא איחור כלל, עושים על ידי אינו יהודי. עושים על ידי אינו יהודי. אז במה חולק הרמה, קודם כל נלך לאינו יהודי. למה הרמה מתיר על ידי אינו יהודי? כי הרמה אומר שאין, לא החשש הוא שמה יבוא לחשוש שאסור לחלל שבת על פיקוח הנפש, אלא שמה הגוי יתעצל. אבל אם ברור שהגוי לא יתעצל, אז אפשר על ידי גוי. השולחן ערוך אומר, לא, רק על ידי ישראל גדולים. נפקא מינה, מישהו צריך למצוא בעיר, ויש חברות נסיעות יהודיות, ויש חברות נסיעות של גויים. בדרך כלל זה ערבים. האם יש חשש שנהג מונית ערבי יתעצל? מה אתם אומרים? אני לא מכיר מספיק נהגי מוניות ערביות, גם לא יהודיות, אז יהודים, אז אני לא מכיר. מה, יש חשש שיתעצל? כלי יש חשש שיתעצל. מה? כלי יש אצלם חשש שיתעצל. אבל לא, זה הפרנסה שלו, אם הוא לא יבוא. מתקשרים אליו, אומרים לו, תבוא, הוא לא יודע בשביל מה הוא בא, תבוא לרחוב זה וזה, ומספר זה, מה, הוא לא רוצה נסיעות? אם הוא לא יבוא... הוא יבוא בחצי שעה איחור. הוא רוצה פרנסה, אם הוא יבוא בחצי שעה איחור, אף אחד לא יזמין אותו. הרי סתם יהודים בימי חול, בימות חול, מזמינים, מתקשרים לחברת הזה, רוצים מונית. האם יש חשש שהם יתעצלו או לא? אני באמת שואל, לא יודע. מה? זה מה שאני אומר, שלכאורה הם רוצים פרנסה. אם הם רוצים פרנסה, אז הם רוצים לספק שירות בצורה טובה ואמינה. אבל אולי הרב, אם זה חלק מחברה, אז לא בנהל לך, לא כל כך אכפת, זה לא מפגע בשם שלך, זה לא חברה. אתה רגע מצטט מהאם זה מעניין אותי בשבת, אבל אם זה טכנאי שיש אחריות של המכונת כביסה שמגיע במכונת הקיים, אז אולי יש חשש שיתעצל. זה לא שאני פרנס אותו, הוא בכלל. בסדר, אבל לא מזמינים אותו בשבת, זה כן את המכונת כביסה. לא, בסדר, שכנראה ידם על עצמאי. השאלה מי מתחת מי? חלק מי. עצמאים יש גם יהודים שהתעצלו, לא? אני תוך שעתיים מקסימום אני מגיע אליך. עברו כבר יומיים, 24 שעות, 48 שעות, והוא לא מגיע. מה, לא מכירים את היהודים, עוד יותר. זה פרנקישון. מה? זה
עם קישון שמי... יש כזה פילטון? את זה אני לא מכיר. זה קראתי קטע בספר, אני לא יודע אם ראיתי את זה. טוב, יש ספר גם לא... כולי היה לא... אני זוכר שהייתי קורא את הפילטונים שלו כשהיה בעיתונים, בעיתון. כן. בקיצור, אם יש חשש שיתעצל, אז להתקשר לחברת מוניות יהודים, ו... עכשיו, אם בחברת המוניות של היהודים, לצערנו עובדים הרבה גם ערבים. גם בכנסת, פה ושם עובדים ערבים. במלון שהייתי בשבת שעברה, כל העובדים ערבים. כל העובדים ערבים. חוץ מהבשלנים, אבל... והבישול מקפידים, אבל כולם, המלצרים והמנקים והשוטפים והזה, זה מאוד נוח דרך אגב. יש לך חבורת, כן, אין בעיה, אין בעיה להגיד אפילו בשבת, זה איך שהוא עושה, תבוא תנקה, תבוא פה, זה, איך שהוא עושה, זה בסדר. יש לך ערבי אחד שהמשגיח אמר לי, הוא כבר יותר מ-15 שנה פה, הוא מנהל המטבח בשבת, ערבי, והוא מדבר על יהודי, אז רציתי לשתות כוס קפה עם, עם חלב סויה אחרי. אז הוא אמר, לא, אנחנו נזרים בסעודות כאלה, חשש, איך אמר לי, מראית עין, הערבי אומר לי, מראית עין. זה נכון, כתוב בסימן פי זין, בסימן פי זין, אני לומד לסעוד ביתר, בדיוק כתוב על מראית עין, אז הערבי אומר לי, אנחנו לא שמים חלב סויה מראית עין. אחר כך, אתה רוצה, אני אביא לך בקוס קצת, אני אביא לך תשתה, אז הוא הביא לי. טוב, אולי יש לו איזה שורש יהודי, מי יודע היום יש הרבה. מלאה הארץ דעה. כן. כן, אז זה מזכיר לי שפעם אחת שהייתי בארצות הברית, אז... סעדנו בבוקר, בארצות הברית יש שחרית בבוקר, לא בשבת, שחרית, גומרים שבע בבוקר, ארוחת בוקר, ברקפסט, ארוחת בוקר לכל הזה, וכולם מבית הכנסת נוסעים לעבודה. אם לא יעשו ארוחת בוקר, הם לא יבואו לבית הכנסת, כי הם צריכים לחזור הביתה ולאכול, אז הם כבר לא יבואו לבית הכנסת. אז עושים בית הכנסת, הכל, הקהילה מממנת, זאת אומרת, יש כספים. אז הגישו שם לחמים, אז יש שם צ'רלי, קושי, אז זה היה רבי ליברמן, אבא של הלל, השם יקום דמו. אז הוא היה הרב ליברמן שהיה רב קהילה סורית חלבית. ליברמן זה ממש סורי חלבי, שם מאוד סורי חלבי. אבל הוא היה רב של הקהילה סורית חלבית, היה בקיא בכל המנהגים שלהם ובכל הזה. אז שואלים, צ'רלי, this is המויצי או מזוינס? מה הלחמניה הזאת? זה המוציא או מזונות? צ'רלי, קושי אומר, לא, this is מזוינס, זה לא עובר. טוב, קיצור, לחנך קצת את הגויים גם לא נורא. בכל אופן, אומר הרמ"א, אם אין חשש של שהייה, אם הגוי, בטוח שהגוי יבוא, אין חשש שהייה, אז אפשר יותר טוב לעשות על ידי גוי. כלומר, הנימוק שהגמרא אומרת, לא לעשות על ידי גוי, זה שמה התעצל. אבל אם אני חושב שתצל, אז להזמין על ידי גוי. זה נקודה ראשונה. נפקמינה, כפי שאמרתי, האם להזמין מונית של ערבים או לא. יש בתי חולים שיש להם הסעות לרופאים, לאחיות. שזה, בערך כלל אני יודע על אחיות, אני באמת לא יודע על רופאים, הסעות לרופאים, אולי יש גם... בכל אופן, שם באמת משתדלים בבתי החולים הדתיים יותר, משתדלים הסעה תהיה באמת על ידי נהג גוי, פעמים שזה גורם לבעיות, למשל, יש קבוצת אחיות שגרות בעיניו ונוסעות לנתניה, זה נוח להם לגור בעיניו ולהגיע לניאדו בנתניה. אז יש שם, יש להם הסעה עם נהג גוי בשבת, אבל אחות אחת אמרה לי, אני פוחדת לנסוע עם גוי, אני נוסעת לבד באוטו עם הגוי, פוחדת, לא יודעת מה הוא יכול לעשות לי. היום אי אפשר לסמוך עליהם. האם מותר לי לקחת פלאפון כדי לנסוע? אמרתי לה, כן, מותר לך לקחת פלאפון. מאיפה כוחי? בברום זצ"ל, היה מספר סיפור. שיהודי התעלף באמצע בית הכנסת בשבת בבוקר, יהודי התעלף בדקה. היה שם בלגולה, מה שנקרא, עגלון.
ואמרו לו, לך מה, תביא את העגלה שלך ותיקח את היהודי לרופא, לבית חולים. אבל זה היה בשבת, אומר, אני צריך לאכול, עוד לא עשיתי קידוש, אני לא יכול לנסוע ככה בעגלה, צריך לאכול. אמרו, תאכל, אבל תיקח אותו כבר. אז הוא אוכל בלי קידוש, בלי זה. אחרי האוכל, אני חייב סיגריה, אני לא יכול. תיקח סיגריה, אבל תיקח אותו כבר, אתה חולה, די. אז הוא מעשן, מה, הרבנים האלה, כל מה ששואלים, הם מתירים בסוף, הם יכולים להתיר הכל, כן? אם אדם לא רוצה לנסוע בלי סיגריה, תיקח סיגריה, זה בעיה שלך, אבל אנחנו לא יכולים להגיד לך. לכן גם כשאנחנו נדרשים לחתום בשבת על מסמכים, בית החולים אומר, לא נטפל, לא נטפל בלי... לא נטפל בלי חתימה שלך. אז חותמים, איך חותמים? לפחות לחתום ביד שמאל, לחתום בשינוי, שהרמה מזכיר בו גם שם. כן. יש עמוד לפנים, אבל שלא יעשה בוץ פשוט. או, שכוח, שתפו פה ב... שתפו כאן אתמול בלילה, שתפו מי הסתם, לא? מה? רק בבית מדרש, פה לא שתפו, זה עניין הכימי אליו. מה? כן. אז אני אומר, ההסעות הם באמת על ידי הגוי, איתרתי לה לקחת טלפון איתה, כדי שאם חלילה יהיה משהו, אז היא מיד תזיק את בעלה או את זה, כדי שהנהג הגוי יהיה מירטט. יש את הגדר הזה של מירטט, אבל כערבים אי אפשר לסמוך עליהם, אז באמת הצלחתי לה לקחת זה, כמו שאמרתי, כמו שהתירו לו אפילו להשן, העיקר שיקח אותו את החולה. כן, שינוי. האם צריך לעשות שינוי? באופן עקרוני, איפה אנחנו, לא, דיברנו על שינוי פעם או לא? באופן עקרוני, איפה כתוב, איפה נאמר שצריך לעשות שינוי? שינוי נאמר בשני מקומות, אולי שלישית, תכף נזכן, יש גם שלישית. שינוי נאמר במקום אחד, בדף קוף קפטט, בעניין יולדת. קוף קפטט. בקוף כפחת עמוד ב' מיילדים את האישה וקוראים לך חמה ממקום למקום ומחללים לה את השבת. אבל זה סימן מסתיב זה? זה ברמה ביוד ב' שהוא מדבר על שינוי. ברמה ביוד ב'. אומר את הברייתא, אם הייתה צריכה לנר, חברתה מדלקת לה את הנר, אם הייתה צריכה לשמן, חברתה מביאה לשמן ביד. ואם אין ספק, מביאה בי שערה. אם אין ספק בסערה, מביאה לה בכלי. זאת אומרת, מביאים שמן ביד, להביא שמן ביד, זה שינוי או לא שינוי? שינוי. להביא שמן בסערה, כלומר, מספיגה את השיער בשמן והולכת, ואם לא, אין ספק, מביא לה בכלי. זאת אומרת, אומרת ה... השחיתה בסער. אומרת הגמרא, מביאה לה בכלי דרך סערה, מביאה לה בכלי דרך סערה, יש אומרים שהיא קושרת, הרש"י אומר סך השערה וזה, אבל יש אומרים שהיא קושרת את הכלי בשיער. זאת אומרת, אם יש למישהו פאות גוזמבות, קושר את הכלי בגוזמבות, ועם זה הוא מביא שמן. זה נקרא טלטול בשינוי. ואומרת הגמרא, כמה דאפשר לשינוי המשנין, קכ"ח עמוד ב' למטה. כלומר, הגמרא כן אומרת, צריך לעשות שינוי. איפה עוד יש שינוי? יש בעניין מילה. בעניין מילה עושים... כן, בקוף למד ג' עמוד א', יש משנה. עושים כל צורכי מילה בשבת, מועלים ופורים ומוצצים, נותנים עליה אספלנית וכמון, אם לא שחק מערב שבת, לועס בשינה ונותן. זאת אומרת, מה זה לועס בשינה ונותן? עכשיו עסקו, שחיקת סבנים, שוחק, תוכן, למדו תוכן או לא למדו תוכן? עכשיו לומדים תוכן. שוחק לועס בשינה ונותן. זאת אומרת, תחינה בשינוי. אז יש לנו הוצאה מרשות לרשות בשינוי, תחינה בשינוי,
וזה ביולדת ובמילה, שני הדברים שבמילה. האם יש עוד, ועוד, כן, בפרק, בדף קוף ד', בכותב, כותב ביד שמאל, זה השינוי השלישי. שלושה מקומות שבאמת שינוי. אבא של אמת, בפרק שלישי. על מה? אבא של אמת, בפרק שלישי, שכל אחד מהם מקבל שבעצמו. כן, אבל זה כבר ביסורי דרבנן, זה הכל, זה לא ביסורי דאורייתא שם. שם זה ביסורי דרבנן של... כן, אבל זה לא בונה דאורייתא. אין מיני דאורייתא. אבל אנשי עוצה, לא נראה. על מה? מתלה דעתם? באיזה דף זה? אני לא זוכר אותה. דרך ראשון. שהיו מוצאים בעניין הוצאה. מוצאים את הקדים על הראש. כן, אז יש באמת הוצאה, תלוי. יש אנשים ערביות שהולכות עם כזה על הראש. זה דרך הוצאה בכך. אם אני אלך, אם אני רוצה להוציא את הטלפון, ואני אלך עם הטלפון ככה על הראש, בתקווה שהוא לא ייפול לי, אז זה נקרא הוצאה בשינוי. זה, כלומר, יש נגדיר. אם כן, יש בכתיבה, אנחנו אומרים, הכותב שתי אותיות, בין מלינו ובין משמאלו, אומרת הגמרא, רבי שלמה, הימין לחייב, אבל שמאל, עמאי, אין דרך כתיבה. וכך, אמר רבי, ביתר יד שנו, אלא אמר רבי, בשולט בשתי ידיו, בשולט בשתי ידיו. כלומר, שולט בשתי ידיו, חייב בשתי ידיו. אבל יש כתיבה בשינוי. כלומר, כמה מלאכות אנחנו מוצאים שיש בהם שינוי. שחיקה, תוכן, כותב והוצאה מרשות לרשות. זה שלוש המלאכות שיש בהם שינוי. שאלה, כדי, האם מי שמחזיק גפרור ככה בפה וקופסה וככה עושה עם הגפרור ומחכך אותה בקופסה ונזהר, עם בעלי הזקנים זה מסוכן מאוד, אבל נגיד מישהו שהוא לא, אין לו זקן, אז אין בעיה, והוא עושה את זה ומדליק. האם זו נקראת הדלקה בשינוי? מי שצריך, יש מתג, והוא לוחץ על המתג עם כלי אחר יד. מה למדנו כלי אחר יד? לגבי מה מועיל כלי אחר יד? על טלטול מוקצה, כלי אחר יד, זה יש. אבל מוקצה זה דרבנן. האם להדליק כלי אחר יד? לכן יש בצבא שאומרים, אתה צריך לדבר, אז טוב, כך זה, כך שים, תלחץ עליו בשינוי. מה זה משנה בשינוי או לא שינוי? זה לא, הלחיצה בסופו של דבר היא אותה פעולה בדיוק, היא לא פעולה שונה. אם עושים כל הפעולה שונה בכתיבה, גם התוצאה שונה. אין עניין שבגלל זה יכול? ללחוץ בשינוי מרפק בגלל אותי? תלוי, בצבא ממילא אין עובדים לכל, כי כל הצבא זה לצורך פיקוח נפש. אז עובדים דחול בפיקוח נפש, לא מצינו, אין... השאלה עוד פעם, יש עניין להשתדל לכם? לא, ממש לא. לפי דעתי, ממש לא. אני יודע שיש רבנים, פוסקים כן ושינוי. זה לא שינוי. שינוי צריך להיות שינוי או אחד מאלה שכתובים, ונראה למה יש שינויים. זה בדף קוף ג', קוף ג' עמוד א'. יש בכסף, במגיד משנה, לרמב"ם, שזה כלל גדול, המגיד משנה תמה כאילו על הרמב"ם. הרמב"ם אומר ביולדת היולדת, אולי נראה את לשון הרמב״ם בתחילת פרק ב', אני חושב שציטטתי אותו בעל פה, דחויה היא שבת, תחילת פרק ב', מלכות שבת ברמב״ם, הלכה א', דחויה היא שבת אצל סכנת נפשות כשאר כל המצוות. לפיכך, חולה שיש בסכנה, עושים לו כל צרכה ושבת על פי רופא ומן של אותו מקום, אפילו בספק, כן, וכו'. ב', עמדו ביום השבת, שם השבת, אפילו מהשבתות, כללו של דבר. בסוף הלכה ב', שבת לגבי חולה שיש בסכנה, הרי הוא ככל לכל הדברים שהוא צריך להם. כלומר, הרי הוא ככל לכל הדברים. מה?
שאלה, הוא מתחיל בדחויה היא שבת, אבל הראשונים מתלבטים בנוטרה לדחויה, וסופו של דבר כמעט ואין נפקמינה בנוטרה לדחויה. כמעט לא מחפשים נפקמינות, יש ראש ארוך בשאלה הזאת בשבת, אבל כמעט ואין נפקמינה בנוטרה לדחויה. יש נפקמינות בטומאה וטהרה, טומאה וטהרה בציבור, דחויה בציבור, שם המקור. אז יש בתשובת הרשב"א, שבית יוסף מזכיר אותו, אבל תשובת הרשב"א והראש שדנים בסוגיה, אבל לא ניכנס לזה, כי זו סוגיה מקיפה מאוד. אבל שוב, הרמב"ם אומר, כללו של הדבר, שבת לגבי חולש בסכנה, ככל לכל הדברים שצריך להם. אז לכן, למשל, האם כשנוסעים לבית חולים, האם לנהוג בשינוי? חס ושלום, תעשה אלף תאונות, אתה בסוף... זה מעביר אותי מחולה שאין מסכן חולש בסכנה. כן. ומה שראינו בסעיף י"ב, אומר הרמב"ם בהלכה ג', פרק ב' הלכה ג', כשעושים דברים הללו, אין עושים אותם לא על ידי נוכרים ולא על ידי קטנים ולא על ידי עבדים ולא על ידי נשים, כדי שלא תהיה שבת קלה ביניהם, אלא על ידי גדולי ישראל וחכמיהם. גדולי ישראל וחכמיהם, אמרנו שכנו חופך, ישראל גדולים, רואים בסעיף י"ב, ישראל גדולים, כדי לא שלא לחשוב על ידי גדולי ישראל, כן. אסור להתמהמה וכולי וכולי שיש בסכנה. בכל אופן, בהמשך, אומר הרמב"ם בהלכה י"א, בפרק ב', הלכה י"א, היולדת, כשקורעת לילד, הרי בסכנת נפשות ומחללים את השבת. קוראים לך חכמה ממקום למקום, חותכים את הטבור וקושרים אותו. אם הייתה צריכה לנר, הם מדליקים, אפילו הייתה סומה, מדליקים אותו. ואם הייתה צריכה לשמן, וכיוצא בזה, מביאים לה, וכל שאפשר לשנות בשנים בשעת הבאה, כגון שתביא לחברתה כלי תלוי בשערה, זה מה שאמרנו, רש"י אומר, להספיק את השיער, הרמב"ם אומר כלי תלוי בשערה, ואם אי אפשר, מביאה כדרכה. מקשה מגיד משנה, למה הרמב"ם אומר שזה שינוי? הרי הוא אמר לנו לפני כן בהלכה ב', הרי הוא ככל לכל דבריו, אז למה זה שינוי? יכול להיות שאפשר לשנות בשנים, שם מבואר השינוי הזה, אמרו כמה זה אפשר לשינוי משנינן, וכתב הרמב"ן, שמינן מינן, כל צורכי חולה, אף על פי שיש בו חולי סכנה, איך עד אפשר למעבד למלאכה בשינוי שלא יתחלל בשבת בשנים ואין מחללים, והוא שלא יתאחר צורכו של החולה כלל בשינוי זה. כשיטת הרמב"ן, לכתחילה צריך לעשות שינוי באמת, מיד נראה את זה ברמה באמת. לא, כל מה שאפשר, הוא תננה מגבי מילה, נותנים על היטלנית ולועס בשיניו, זה מה שהוא מביא. הוא שמע מינה, אף על פי שסכנה היא לו, אין מחללים את השבת לעבור על דברי תורה, אלא עושים המלאכות בשינוי. בדבר שמשום שבות, כן. מלשון רבינו, הרמב״ם נראה, אומר המגיד משנה, שהרמב״ם חולק על הרמב״ן. מלשון רבינו נראה שאין חולה שיש בו סכנה בכלל השינוי. אלא החיה, זאת אומרת, חולה שיש בו סכנה, אומר הרמב״ם לא צריך לעשות בשינוי. אז אומר המגיד משנה, אז למה ביולדת, כותב הרמב״ם, וכל שאפשר לשנות בשנים, אומר המגיד משנה, לשון מיוחדת, פלא קצת. וזה שכתב הרי בסכנת נפשות ולא הזכיר השינוי בכל יש בסכנה, וכתב למעלה כללו של דבר, הרי ככל לכל דבריו, והטעם בזה נראה. וזה שכאב היולדת וחבליה הם כדבר טבעי לה. כאב היולדת וחבליה הם דבר טבעי לה. הגברים יכולים להגיד הרבה על היולדת, כן, דבר טבעי. זה הופך את זה לחולה מיכולה שאין בו סכנה? לא, אז לכן הוא אומר, ואין אחת מאלף מתה מחמת לידה. אני חושב שהמגיד משנה לא ידע כל כך סטטיסטיקה בימיו. אומר המגיד משנה, למה? נכון, שהיא יולדת מוגדרת כחולה שיש בו סכנה. כי באמת היא יכולה להגיע לסכנה. אבל מטפלים בה, אז יודעים איך לטפל בסכנה הזאת. אין אחת מאלף מתה. בזמן המגיד משנה הייתה תמותה ברמות מדהימות, תמותה של נשים יולדות. אז המגיד משנה אומר, אחת מאלף לא מתה. טוב, אבל אם מקבל את הסטטיסטיקה של המגיד משנה, אז באמת אומר המגיד משנה, לכן ביולדת ציוו על שינוי. אז בכתיבה שינוי, ביולדת שינוי, ובתוכן שוחק סממנים, מדוע? הרי זה בגלל שהוא שכח לשחוק סממנים מערב שבת. למה אומרים לו שחוק? אתה פשעת, היית צריך לשחוק בערב שבת, שכחת. אז עכשיו תעשה בשינוי, כל פעם שאפשר. הסטטיסטיקות של ימינו. כן. אפשר
אפשר להגיד שבאמת אין סבירות של תמותה ולכן יש עניין להחמיר את הקדושין? אני חושב שגם בימינו יש לפעמים תמותה, במקרים מצערים מאוד, שאישה... לא חייב תמותה גם, לא? סכנה זאת אומרת, זו תמותה. נכון, השאלה אם לעשות בשינוי או לא. זאת השאלה, אם לעשות בשינוי או לא. אז אני אומר, בואו נסכם, בימינו נסכם. שיטת הרמב"ן, מה שאפשר לעשות בשינוי משנים. שיטת הרמב"ן, לא שינוי. מתי שינוי? רק ביולדת ובמילה, אז עושים שינוי, זה מה שאמרנו. כן, שנייה אחת, יש פה כמה שאלות. איך אומרים? בהצבעה, זה כן, גלעד, קודם גלעד רצה, כן? הפיקוח נפש שלה, זה גם לתינוק עצמו, כאילו החולה שיש בסכנה גם הכלל הוא כזה, הכלל הוא, אם יש סכנה לעובר, זו גם סכנה ליולדת. וסכנת העובר, אז זה תלוי. כל מה שלא הוציא ראשו, הוא לא חי. אבל אם הוציא ראשו, אז הוא... יש דיון ביומה. יולדת מסוכנת. יולדת מסוכנת, העובר מסכן אותה. אז אומרים, חותכים את העובר במאה ומוציאים אותו איברים איברים. כלומר, הורגים את העובר כדי להציל את היולדת. אבל כל זה כשהעובר לא הוציא את ראשו. אם הוא הוציא את ראשו, הרי הוא כבר חי לכל דבריו, ואז למה מותר להרוג אותו? כי הוא נחשב כרודף. הגמרא אומרת, הוא נחשב כרודף. העובר רודף את האמא שלו. אז מותר להרוג את הרודף, כי הוא פחות חי מהזה. אבל ברגע שהעובר הוציא את ראשו, העובר רודף את האמא, וגם האמא רודפת אותו. אז עכשיו את מי להרוג? אז לא הורגים, אסור להרוג. אז הם שניהם רודפים אחד את השני. הגדרה מזעזעת. האמא רודפת את העובר שלה, והעובר רודף את האמא שלו. אבל זו הגדרה שיש ביומה. ולכן לא הורגים. ביולדת, שוב, יולדת, כל זמן שהיולדת בסכנה, גם העובר בסכנה. העובר לא נחשב כי הוא עדיין לא חי. התחיל תהליך הלידה, העובר כבר נחשב כחי וזה. עכשיו, הדוגמה של הוציא את ראשו, זה לא מציאותי. כי ברגע שעובר מוציא את ראשו, הוא מיד... חלקיק שנייה שהוא נפלט החוצה. זה... הרב כתב פה שזה שמונה נשים על 100,000 ממוצע, כן? בארץ. טוב, אז היום אני אומר, אחת מאלף לא מתה, בסדר. היום אחת מאלף לא מתה. מי מצא את הסטטיסטיקה הזאת, אה? הגוגל. הגוגל, כן. לך תאמין לגוגל. בכל אופן, לכן לגבי הולדת יש שינוי. ושוב, הרמב"ן אומר, תמיד שינוי. איזה שינוי יכול להיות בעוד מלאכות? האם יכול להיות קוצר בשינוי? יש לפעמים קוצר, מה? בורר בשינוי. נכון, בורר בשינוי. זה פסולת, אוכל מפסולת, זה בשינוי בעצם. אבל שם יש דרך אכילה בכך. לברור עם המרפק? לא חושב, מה... נגיד, האם אדם לוקח סלייסר ומחזיק פה את זה ועושה ככה עם הסלייסר וטוחן, מה זה, חשב שינוי? אדוני, התחינה היא נעשה כדרכה, כן? אז אמנם הרב יצחק יוסף, כמדומני, מתיר סלייסר בשבת, דעתי הוא לא מכיר פה את הסלייסר והטוחן, הוא פסק מה... זה לא סלייסר, זה טוחן ממש. ובשבת אסור. ביום טוב אני מתיר לספרדים כדרכם ובאשכנזים בשינו, ביום טוב בשינו. אבל שם זה כעצם מלאכה מותר. יש גדר של שינו גם סלייסר. לא, כי זה ביום טוב. ביום טוב. כן, אבל כל מלאכה שאפשר היה לעשותה מערב שבת, מחלוקת המחבר והרמ"א. המחבר אומר שאי אפשר, כי רוצה דבר טרי וזה, אז אי אפשר לעשות בשבת, אז מותר לעשות כדרכה. הרמ"א אומר, אם אפשר, אבל אם צריך לעשות שינוי. אז לכן, לפי הרמה, צריך להחזיק את הסלייסר ככה ביד, וזה אפשרי. או לקבע אותו, אני תמיד אומר, כשאנחנו עושים ביום טוב, אז אני אומר לאשתי, תקחי תבנית אפייה, תבנית קשיחה כזאת, תשימי אותה על גבי משהו, לא, אני נעזר פה בקוס, או, באלכסון, להצמיד את הסלייסר לזה, ולסלייסר ככה.
ואז זה נקרא שינוי ביום טוב, עוד פעם, ביום טוב זה לאשכנזים. ספרדים יכולים כדרכם, ספרדים שלא מחבר. למה אשכנזים צריכים שינוי ניפוק דעת? ככה זה מלאכה לעשות כדרכה, זה מרגע. ביום טוב, כי המלאכה עצמה היא מלאכת אוכל נפש. ביום טוב היא מותרת, פריטים מלאכת אוכל נפש, זה שונה לגמרי, כן. רגע, אבל בואו נלך וזה, איתן, איתן גם רציתי לומר משהו, מה? הציווי על שינוי זה גם כמו אמירה לגוי, שרק אם הוא לא מעכב, אז הוא צריך שינוי. כן, רק אם זה לא מעכב, ודאי שהוא לא מעכב. גם הרמה אומר, אם הייתה צריכה לשמן, מביאה כל שבע שם משנים, ואם אי אפשר, מביאה כדרכה. כלומר, ברגע שמותר, מותר, אבל לכתחיל לעשות שינוי. אתה לא יכול לעשות שינוי, אז עושה כדרכו. כלומר... אז צריך לבדוק האם יש מלאכות, יכול להיות שיש מלאכות אחרות, כן, שינוי, הגמרא ב... אבל עוד פעם, זה שינוי בידי רבנן, למשל, בעניין בונה, בשין תתוו, יש... אבל עוד פעם, זה בעניין דה רבנן, שאם רוצים לבנות פלטה על... נגיד, יש חוויות, וחוויות זה חשש בונה, כי הוא חוויות עומדות, ששמים עליהן פלטה, אז זה ממש בונה. אז אומרת הגמרא, מביא, מחזיקים קודם את הפלטה ביד, מישהו מביא שתי חוויות, מניח, ושמים את הפלטה. וזה נקרא שינוי. אבל זה מלאכה דרבנן, זה בגזירה דרבנן, שינוי. אבל בדאורייתא, שאלה, מה יכול להיות שיש תוכן בשינוי, או משהו אפשר. אני לא שולל, אבל סתם שוב, להדליק במרפק ובזה, זה לא נחשב כשינוי. כן. כן, אבל נחזור למחלוקת הרמב״ם והרמב״ן. הרמב״ם והרמב״ן. הרמב״ן אומר, כל מה שאפשר לשנות, כל אב מלאכה, והרמב״ם אומר לא. שוב נראה, סליחה על הנודניקיות, סעיף י"ב. שיטת המחבר, כשמחלים שבת, משתדלים שלא לעשות ילד ישראל גדול ובני דת, המחבר לא מזכיר שינוי. זאת אומרת, המחבר נוקט כשיטת הרמב״ם שלא רוצה לשנות. הרמב״ם אומר, יש אומרים שאם אפשר לעשות בלא דיחוי ולא איחור על ידי שינוי, עושה על ידי שינוי, ואם אפשר לעשות על ידי... אם אפשר על ידי גוי, גם זה על ידי גוי. ויש אומרים אז זה הרמב״ן? זה הרמב״ן, כן, ולא דיחו ולא איחו. צריך לראות ברמה, ולדעתי זה שיטת הרמב״ן, כן. ברגע בטור. שש בשביל הידו. אבל יש בעולם דף עוד משקרות מבניין. אין עושים אלה קטני וקודי ולשם הגדול ישראל ועוד משובח. משה. טוב. גימל, איפה זה? גימל פה בא. פה קשה למצוא בא. אה, גימל. נפיל ולרים את מצוא הידי שמה יתוצא ויבוא לידי סכנה. טעם שלא קטני ולכם משמע דבר הרב ועל ידי הרב ילא משמע כן. מי הוא כתב? אם ישראל יכול לעשות את השינוי, הוא מביא פה את האור זרוע. אז הוא לא מסתמך, הוא לא מזכיר את שיטת הרמב״ן, אבל כנראה אור זרוע פוסק כמו הרמב״ן, כן. שהוא באמת... כן, אז בואו נמשיך הלאה, אם כן, זה הנקודה. נקודה נוספת על ידי קטן. מה מותר על ידי קטן? השולחן ערוך אומר, אין עושים על ידי קטנים. קצת מנהג נפוץ, אם לא זה, אז עושים על ידי קטן. עכשיו, איפה נראה את היסודות, ההלכה, איפה כתוב על ידי קטן? מה כתוב על ידי קטן? יש סימן מפורש לזה, אבל נראה את הגמרא ביבמות. הגמרא ביבמות אומרת... תודה רבה. קוף י"ג עמוד ב' למטה ביבמות. רב יצחק בר ביסנה, עיר כסולי מפתחי לדבי מדרשה ברשות הרבים בשבתא. נעבדו לו מפתחות בית המדרש בשבת ברשות הרבים. איך הוא הלך, איך זה נאבד לו ברשות הרבים בשבת, לא ברור, אבל המפתחות שלו הגיעו בשבת לרשות הרבים. עתה לקמד רבי פדת, אמר לי, זיל דבר טלי וטליה, וליטיילו הטם. לך תיקח תינוק ותינוקת, זכרים ונקבות, אוי ובוי שומו שמיים,
בנים ובנות מטיילים יחד בשבת. לטיילו האטם, יטיילו יחד, ילדים קטנים יטיילו יחד, דאימה שכחי אלו, מה יטיילו? על מקסבה, קטן אוכל לבלות, אין בדין מצויים להפריש, או קטן אוכל לבלות, לטיילו האטם, ישחקו שם שבת הייתה, וכן. למה מסיילי? לא יאמר אדם לתינוק, קבל לי מפתח, קבל לי חותם, אלא מניחו, מניחו תולש, מניחו זורק. אמר רבי, תולש בעציץ שאינו נקוב, זורק בכמה לדרבנן. זאת אומרת, בדאורייתא צריך למחות, צריך למחות, אבל בדרבנן לא. מה נעשה כאן? כאן נעשה, אמרו, יטיילו תינוק ותינוקת, ימצאו את המפתח, יביאו לאבא שלהם, ואבא שלהם יגידו, וואי, דד, תודה רבה. שכוח שמצאתם את המפתח, עכשיו אפשר לפתוח את המדרש ולהיכנס, להתפלל. משמע מזה שאם קטן וקטנה עושים בהסך הדת, לא צריך למחות בהם. זה בעצם התוצאה של הגמרא, זה גמרא ביבמות. על פי זה נראה רק קטן. מה הגדרה של קטן פה בגמרא הזאת? רק מחינוך או... לא, אומר המשנה ברורה, למה הזכרתי את זה? כי אלא את שמעת חמיץ על ידיהם. זה שינוי. שהוא מדבר עם חולי בעול. כן, אומר השולחן ערוך, המשנה ברורה בסעיף קטן למד וו, ואם אפשר לעשות על ידי אינו יהודי בלא איחור כלל, עושים. אומר המשנה ברורה בלמד וו, והוא הדין על ידי קטנים. זאת אומרת, מתי מתיר המשנה ברורה לעשות על ידי קטן? נמפה. המצב הוא מצב של פיקוח נפש. אלא יש לנו כמה אלטרנטיבות. אז אומר הרמה בהדרגה. אתה יכול לעשות על ידי שינוי, תעשה אתה על ידי שינוי. אתה יכול לעשות על ידי גוי שלא יתאחר, תעשה על ידי גוי. אומר רבי שבוע, אתה יכול לעשות על ידי קטן, תעשה גם על ידי קטן. כי כמו שהגמרא אומרת, אין עושים דברים הללו, לא על ידי גויים ולא על ידי קטנים, אז אם על ידי גויים מותר, אז גם על ידי קטנים מותר לפי הרמה. קטן מותר. אבל אם אפשר לא, אז למה? מתי מותר קטן? כשבאופן עקרוני מותר גם לי, אז מותר גם על ידי קטן. אם נשווה עם הגמרא ביבמות, אבל בגמרא ביבמות אנחנו שולחים קטן וקטנה לעשות דבר שלנו אסור לעשות אותו. הם מטיילים, אגב, הטיול הביאו, שיחקו במפתחות האלה והביאו אותם, אז שם זה לא דבר שאני יכול לעשות אותו, אלא שם הקטן עושה אותו לא בפקודה, לא בהוראה. כאן מדובר לתת הנחיה לקטן. קטן, תעלה על האוטו, תנהג, תעשה. שומו שמיים. אבל נו, איפה אפשר להגיד? כן, להביא מרשות הרבים, להביא משהו. להדליק את האור. מה? להדליק את האור, למשל. כן, על ידי קטן שידליק את האור. עכשיו, זה סכנה. למה זה סכנה? כי קטן ילמד מזה. מה הוא ילמד? שמותר לו לחלל שבת. הגדולים אסור להם, אבל קטנים מותר להם. לכן זאת הסיבה שבאמת אין עושים דברים הללו, לא על ידי קטנים ולא על ידי גויים. והקטן יזלזל, עלול לזלזל, כמו שאמרנו בנשים, אז כמו שהרמה לא אומר לעשות על ידי אישה, אישה חייבת בכל כמו גבר, קטן באמת פטור. אז זה נכון שיש כאילו עצה, אבל זה עצה מסוכנת, כי הקטן ילמד שמותר לו לעשות דברים שלגדולים אסור לעשות, ויבוא מזה לחילול שבת, גם מקומות שבאמת אסור לעשות על ידי קטן. אז חירש שותה לקטן? כן, חירש אתה לא יכול, אני לא יודע אם אתה יכול לסמוך עליו. שותה, תגיד לו, הוא לא מבין מה אתה אומר, מה? כי אם הוא שותה שמבין, אז הוא כבר לא שותה. לעניין הזה, כן. אז רק נשווים את הדין של קטן באמת בסימן שין מם גימל. אז יש חילוק בין אביב לבין בית דין. קטן אוכל לבלות, אין בית דין מצווה לפרשו, אבל אביב מצווה לגור בו, כי אביב מצווה בחינוך. בית דין לא מצווה במצוות חינוך, אביב מצווה בחינוך. הרבים מצווים לגובו להפרישו מאיסור דאורייתא, ושלב העומר הוא הדין מאיסור דרבנן. באמת אפילו מאיסור דרבנן, אומר רבי שלב בגימל, היה רבי שלב, הוא מצווה לחנכו במצוות. כן,
ולהכילו בידיים, אסור, אפילו דברים שאסורים מדברי סופרים. זאת אומרת, האם בשר עוף שהתבשל בחלב, האם מותר לתת בידיים לקטן? אסור. וכן אסור להרגילו בחילול שבת ומועד. אפילו מדברים שהם משום שבות. הנה פה החינוך. מה זה חינוך? אסור להרגילו. אומר המשנה ברורה, מה זה אסור להרגילו? בסעיף קטן ו', להרגילו כגון שיאמר לו, הווה לי מפתח, אפילו דרך קרמלית, הווה לי מפתח. למה המשנה ברורה אומר, הווה לי מפתח? בגלל הסיפור בבמות, ששם שלחו את הקטן והזה. אבל מה, לא אמרו להם, תביאו את המפתח. שלחו אותם לטייל ברשות הרבים, ולטייל ברשות הרבים, ואז הם מצאו את המפתח והביאו, כן. באמת לא כתוב שהם מצאו, כתוב ששלחו אותם לחפש, אבל לא כתוב שהם הביאו. אז טוב, הגיוני שהם הביאו באמת, כן. ויכול, יש רואים, רמת, גודל בקטן שלא הגיע לחינוך, אבל הגיע לחינוך, צריכים להפחישו, ויש רואים, שהוא היה חינוך, כן. אומר הביאור הלכה. זה ביאור הלכה יסודי שחשוב לראות אותו בעניין קטן בשבת. אז שוב, אם הגענו אגב סעיף י"ב, הגענו לדיון מקטן, אז כדאי, אומר הביאור הלכה מדברי סופרים. דעת הרשב"א והר"ן, ואם התינוק צריך לכך, מותר אפילו לספוט לו בידיים דבר שהוא אסור מדרבנן. מותר לספוט לו בידיים דבר שהוא אסור מדרבנן. הגדרה מאוד מדויקת. להאכיל אותו, להאכיל אותו בידיים. ספילה, ספילה כיתורה. אפילו בדבר שמדרבן. החמיכה ברצתם לדין, הגדלת החולקים עליהם, ואוסרים בכל גוונה. וכן כתב בשבת רבי עקיבא איגר, על דבר טלטול הספרים לבית הכנסת במקום שאין עירוב על ידי תינוק. זאת אומרת, מה הנקודה? הוא צריך להביא סידור לבית הכנסת, סידור חומש בית הכנסת. ואין עירוב, אז איך הוא יטלטל אותם? אומר הרב עקיבא איגר, זו תשובה חשובה שצריך ללמוד אותה. תלתו במקום שאני רואה את התינוק. אם יש לסמוך בזה על הרשב"א, דאיסור דרבנן, ספינה לבידיים, והשיב. וזה אינו, שהרי הר"ן כתב לידיעה, דאף הרשב"א, ספינה רק לצורכו, ולא לצורכנו. זאת אומרת, אם האבא שלו צריך חומש או סידור, הילד עוד לא יודע לקרוא. הילד הוא ילד בן ארבע. ילד בן ארבע יודע לקרוא, בודדים. יש פה מישהו שזוכר שהוא ידע כבר לקרוא בגיל ארבע? טוב, זה לא פלא שלא זוכרים, כי לא זוכרים בגיל ארבע, אבל יש ילדים שבגיל ארבע כבר מתחילים לקרוא, אבל בגיל ארבע בדרך כלל עוד לא יודעים, בחמש, כבר יש הרבה ילדים שיודעים לקרוא בחמש. אז האדם לוקח, אדם צריך סידור חומש לבית הכנסת, אז הוא לוקח איתו את הילד הקטן שלו בן שלוש ארבע, נותן לו שקית עם חומש וסידור, אומר לו, בוא תביא לי את זה יחד לבית הכנסת. לצורך מי הוא מביא את זה? הילד בן ארבע לא יודע לקרוא. אז הוא מביא לצורך עצמו. אז אומר רבי עקיבא איגר, זה גם הרשב"א אסר, כי הרשב"א התיר לצורך הקטן. אז מה היצא של רבי עקיבא איגר? אבל יש תקנה, אומר רבי עקיבא איגר. ויש תקנה, ליתן לתינוק חומש לדור שיזרע בבית הכנסת, לצורך עצמו להתפלל ולשמוע קריאת התורה. אני רוצה שהבן שלי בכיתה א', הוא כבר יודע לקרוא, הוא כבר, אני רוצה שהוא יתפלל, רוצה שהוא ישמע קריאת התורה, ואז התינוק מטלטל בקרמלית, עוד פעם, זה איסור דרבנן, בקרמלית מטלטל לצורכו של התינוק, ואז אפשר, ואגב כך, אומר, זהו, ממנו הצטרף הגדול, אם בוא להתפלל יחד, אם הקטן כבר הביא את הסידור חומש לבית הכנסת, והוא מתפלל, אז גם אבא שלו יכול להתפלל מהסידור הזה והחומש, אז הרווחנו, עקפנו את ההלכה, אבל הכלל לעולה, מה? הוא לא יודע לקרוא. אם הוא לא יודע לקרוא, אז אסור לו. מותר לטלטל לצורכו, זה מה שאמרנו, בגיל 3-4 לא. אבל בגיל 6, כן, יכול כבר לתת לתינוק להביא סידור לעצמו, ו... לא, זה עדיין מרגיל אותו, את התינוק לעבוד עם הסופרים. נכון, לכן באמת, יש בעיה, אבל לצורכו, איתיו. זה אחר כל זה לצורכו. ומי קובע מה זה לצורכו? כל אחד, הנה פה, אומר רבי עקיבא איגר, לצורכו, שהתינוק יוכל להתפלל את זה לצורכו. מה זה מי קובע? שילמד לקרוא עם זה. עם מה? עכשיו הוא לומד לקרוא. לא עושים אימונים בשבת בצהל. נכון? או שלא עושים אימונים, לא מתאמנים בקירה בשבת, כן. כן. נגיד, סתם, זה מלא אופציות אחרות, אז מתי רואים אם זה לצורכו או לצורכו?
אז בואו נעשה חשבון. מתי אנחנו נתקלים בשאלה הזאת? לצורכו. שכחו אור דלוק בחדר, בחדר השינה של ילד, של קטן בשבת. והתינוק חוגג במיטה, יש לו אור, שזה הוא מביא כל פעם. קם במיטה, מביא משחקים, יש לו אור, כן? אז הכל בזה. מה אנחנו אומרים? אם התינוק יחבא לצורך עצמו, אז מה אנחנו, למה, מה אנחנו עושים? הכיבוי, מה הכיבוי? זה לא שבות. מה? זה לא שבות. למה? שבות. הכיבוי הוא מלאכה שאינו צריך לגופה. הדלקה זה הדלקה, אבל כיבוי, כל כיבוי הוא מלאכה שאינו צריך לגופה. אז הכיבוי הוא מדרבנן. נכון שזה חמור, אבל זה מדרבנן. למה כיבוי זה מלאכה שאינו צריך לגופה? זה מפורש בהרבה מקומות, מה, בכל... הכיבוי... הוא רוצה שיהיה לו חושב. לא, אבל כיבוי... מלאכה שצריכה לגוף הזה במקום שהוא צריך את הגחלת. צריך את הגחלת, אז זה מלאכה שצריכה לגופה. זה לא פה, אבל... לחבות, מותר לחבות גחלת של מתכת בשבת. מדוע מותר לחבות... מתכת של גחלת בשבת, זה בשינתת זין, שין לא זה צד, לא לא שינתת זין, אז זה בשין, לא בשין למד דלת, שין למד דלת, הנה, סוף שין למד דלת, סליחה. גחלת המונחת במקום שרבים נזוקים בה, יכול לך אותה. עשית אותך, כפזיים. לא, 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 בוא תראו את זה, תעשיבה. גחלת המונח הזה, מקום שרבים נזוקים בה. יכול לחבותה, שין למדלת, כפזיים, ממש סוף, סוף שין למדלת. יכול לחבותה, בין אם היא של מתכת, בין אם היא של עץ. שיטת השכן ארוך, גם זה וגם זה. ולהרמב"ם מוסר בשל עץ. למה הרמב"ם מוסר בשל עץ? כי הרמב"ם אומר, מלאכה שלא צריך לגופה, חייב עליה. אבל בגחלת של מתכת, לכולי על מה יכול, ולמה השולחן ערוך מתיר של עץ, אומר רבי שלמה בר יוחאי, יכול לחבותה, ומה יש לו עצה לפנותה? בין אם עץ, בחמין, וכיבוי, פי ד' במשנה ברורה, וכיבוי שחייב מן התורה הוא דווקא כשמחבל לעשות פחמין. אבל סתם כיבוי, אבי מלאכה שאינה צריכה לגופה. כן? אז... צדקתי בהגדרה שכיבוי זה מלאכה שאינה צריכה לגופה. גם כיבוי חשמל, והוא רק איסור דה רבנן. וכל מיני זה כדי רבים שיכולו להינשא לגופה, אני לא גזרו. עכשיו, אותו הדבר, אם אנחנו אומרים, יש אור בחדר של הקטן, והקטן רוצה לישון וזה מפריע לו לישון, והוא מלא פעילות, מלא חיות ומלא איזה... מכירים קטנים כאלה שמה זה? הם מחזיקים את ההורים שלהם... כשהייתי ילד קטן, היה איזה ספר בדיחות בלועזית, באנגלית, לא יודעת לקרוא, אבל האמא שולחת את אבא, לך תרדים את הילד. אחרי איזה רבע שעה, הילד בא, והצלחתי להרדים את אבא, זה בסדר. קורה או לא קורה, אתם מכירים תופעות כאלה שהורים מנסים להרדים את הילדים, ההורים עייפים ונרדמים, והילד חוגג. קופץ להם על הגב, על הבטן, ועל הראש, ועל הזה, והם ממשיכים לישון, כן? טוב, ברוך השם, בסוף מה הילדים האלה מקבלים? חיבוק או סתירה? נשיקה, כן? למה? חינוך, כי מילד אין לנו ציפיות. כשיש ציפיות, אז זה מביא לכעס ולזה. אין ציפיות, הוא ילד, מה אתה יכול לצפות ממנו? אז הוא מלא חיות, מה זה? אז אבא שלו נרדם, קופץ על אבא שלו, כן. גם על האחים הגדולים, יש אחים גדולים, ילדים גם קופצים על האחים הגדולים. ומחדימים אותם, אני לא יודע, אבל... מה? עד איזה גיל אין ציפיות? אני לא יכול להשוות ילד בן 3 לילד בן 12. ברור, כל פעם הציפיות הולכות ועולות. אז יש ציפיות שכבר התפנה לבד בשירותים בגיל מסוים, יש ציפיות שהתקלח לבד, יש ציפיות שהתלבש לבד. כל פעם הציפיות, זה כמו חינוך, הולך ועולה. אז גם בזה הציפיות הולכות ועולות. נחזור ללכות שבת, חברים, נלך לחינוך, אז נגמור את הזמן. ייגמר, יתום הזמן. מה? ייגמר הזמן והם לא יכלו. בכל אופן, אז שוב, כשיש אור אצל הילד, הילד יחבל את צורכו. ואז מותר לומר לילד,
תן מכה לזה, הילד נותן מכה, בתקווה שהוא לא ייתן גם מכה הפוכה, זה מוצא חן בעיניו, אבל זה משחק, משחק, וואי, זה הכי, אלא מה, אז חוטפים אותו. כשהילד מחבל, מיד חוטפים אותו מהמתג וזורקים אותו למיטה ואומרים לו, שן, בני, שן, וזהו. אבל זה מותר למשל, כי עוד פעם, מה החשבון? הכיבוי הוא מלאכה שאינו צריך לגופה, דרבנן, לצורך הילד יתירו, לצורך הילד יתירו, זה רבי עקיבא איגר עם הספרים. לצורך גדול אסור? מה לצורך? גדול. באופן כללי לצורך גדול אסור. אלא אם כן, מוצאים כמו בגמרא ביבמות, שהם מטיילים ועושים את זה אגב. אז אם למשל שמים, ילדים מאוד מאוד אוהבים לשחק במתגים, אבל לרוב הם לא מגיעים למתגים. אבל אם מניחים כיסא ליד המתג, כיסא ליד המתג, והילד דולה על הכיסא, מה? אסור להרים לידיים תינוק בן שנתיים לא, כי זה ממש מסייע בידיים. אבל אם שמים לו כיסא, והוא עולה על הכיסא, והם משחקים עם המתק, ואנחנו רוצים למשל שהוא יחבא. אז עומדים לידו, עורבים לו, וברגע שהוא מחבא, צ'יק, חוטפים אותו ולוקחים את הכיסא. הוא כבר לא יכול להדליק. אז זהו. אז הילד שיחק. עשינו, לא אמרנו לו, לא מכינו, כי הוא שיחק לצורך עצמו, הוא נהנה לשחק. אז זה... מה בדיוק מותר להגיד לו? תראה, חשוך פה, לא, זה מותר להגיד לגוי. זה נראה באמירה לגוי. אבל ילד הוא לא גוי. אחרי הכל... אסור להגיד לו כלום? רק מה? לכבוד שהוא ישחק? מה? כן, אז מותר לשים כיסא. כמו ששמים לחיילות ספסל לפני הקיר, כדי שהם יוכלו לעבור את הקיר, וזה, אז שמים לו ספסל לילד שיוכל להגיע לזה, כן? כשזה יוצר לך ילד, יש עניין שדווקא האבא שאחרי החינוך שלו לא יגיד לו, אז זה מישהו אחר? לפעמים יכול להיות, מישהו אחר, לך תביא את השכן שיגיד לו. אנחנו לא דמות חינוך. אבל זה גידה פה, במקרה הזה, עד איזה גידה. לצורך הילד, כמו שהילד, כשהילד מתחיל להבין, זה באמת בגיל חינוך, מה אתה אומר לי, אתה לא מטלטל, לי אתה אומר לי, זה כן מותר, הילדים, חריפים, מה זה חריפים? יודעים בדיוק לזהות, ונותן לסכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה, ילדים יודעים להבחין, ולהגיד, את זה אתה אומר לי לעשות, כי אתה אומר שאני סתם ככה, זה, זה. וילדים כועסים, מה, אני לא... זה? בגיל... שש, שבע, יפום חורפי, זה כבר בעיה להגיד לו. גילה או חמש, הוא גם מבין, כאילו, מה? הוא גם חינכו אותו שלא מדליק כמו בשבת, גילה או חמש. נכון, אבל כאן הוא לא שם לב כל כך שהוא מדליק אפילו, הוא לא שם לב שהוא מדליק. ילדים מאוד מאוד חכמים. ילד בכיתה א', עכשיו, לפני שבוע, היה ברק, ואחר כך לא שמעו את הרם, אז אבא שלו אמר לו, לא שמעו את הרם, אז לא נברך. אז הוא אמר לו, כן, כי לרם לא היו הרבה קולות במחירות. ילד בכיתה א', הוא אמר את זה בבדיחה, ילד, הוא אמר, לא היו קולות, אז לא שומעים את הרם עכשיו, אתה יודע? אז ילדים, אני אומר, אנחנו חזקנו גם את הבטן כששמענו את הבדיחה הזאת. עמית סגל הבא. מה? עמית סגל הבא. ממש שנינות של ילד בכיתה א', כן? אז ילד בכיתה א' מבין מאוד מאוד, אפילו בפוליטיקה, אפילו בזה, כן? כן, אבל יש את רבי עקיבא איגר שאפשר להתיר. כל השאלה, אור במקרר. הזכרתי הרבה פעמים, אוי ואבוי לזוגות צעירים, מתחתנים מיד לדאוג לכבות האור במקרר. היום זה בעיה. פעם היו מוצאים את הנורה והכל בסדר. היום יש מערכות שלמות שפועלות ומפסיקות כשפותחים את הדלת. יש למשל מאווררים. וינטלטור בלעז, שכשפותחים את הדלת, הם מפסיקים את הפעילות שלהם, כי המאוורר פועל בתוך הזה כדי לפזר את הקור במידה שווה בין כל המקומות. אבל ברגע שפותחים את הדלת, אם המאוורר ממשיך לפעול, אז זה מוציא את הקור החוצה. אז לכן, בשעה שפותחים את הדלת, זה מפסיק את הפעילות. זאת אומרת, זה לא רק מדליק את האור, אלא זה גם מפסיק פעילות הזה. אז קודם כל, תקנו מקררים בלי כל הקונצים והשתיקים האלה. תקנו מקררים, מה? יש. אז יש במקרי שרפ למשל, יש להם את הסיבוב עם הכפתורים, שני סיבובים, אתם יודעים
אין לכם מקרים כאלה? סובב לכל צד וכו'. כן. אני עשיתי דבר אחר, החבר'ה רצו לראות את זה בבית. אתה היו אצלי בבית? יום ראשון. אמרתי להם שאני מערים על המקרר, כי יש סוויץ' כזה שבשעה שפותחים את הדלת, הסוויץ' נפתח. אבל כשסוגרים, אז הוא נכנס לתוך תושבת כזאת, זאת אומרת, זה בצורה כזאת. זה נפתח, אם מצמידים אותו, הוא נפתח, אז זה מדליק והוא נסגר. אז קדחתי חור דקיק של מקדחה של חצי מילימטר, יש לי בבית, מקדחה חצי מילימטר, קדחתי חור בשלושתם, והכנסתי סיכה. סגרתי והכנסתי סיכה. אז כשפותחים את הדלת, המקרר לא יודע שפתחו את הדלת בכלל. הוא לא יודע, כי הסוויץ' לא נפתח. אז הכל... זה, אז אמרתי שהיה לי טעות, כי חשבתי שיש רק במקרר, ולא ידעתי שיש גם במקפיא. אז יש פה את יעקב קריספין, שיושב, והוא טכנאי גם מקררים, חשמלאי, טכנאי מזגנים, עושה הרבה דברים. אז הוא אמר לי, הרב, אבל גם אז נכון שאתה הפריזר, אתה במקפיא פחות פותחים בשבת, אבל לפעמים רוצים גלידה. אמרתי, וואלה, אז הרבה, זה היה שנתיים אחר כך. קדחתי עוד חור אחד, גם בזה, בסדר, והכל עובד. מכניסים סיכה, לא מחלידה, אבל סיכה וזה מכניס סיכה. מירה, אתה ראית אברהם את הדבר הזה, כן? מה? גם יאיר, טוב? בסדר. אז מרבים, יש גם, היום יש גם מגנט, ששוב, במקפיאים, יש לנו מקפיא, שיש בו מגנט, שהוא מרמה, שוב, מרמה את הדלת. ששמים את המגנט הזה, וכשפותחים את הדלת, בעצם זה ניתוק של מגנט. ואז המקפיא יודע להפסיק או להתחיל. אבל אם מצמידים לו מגנט קטן כזה מרובע, אז הוא לא יודע שפתחו את הדלת, אז הוא לא עושה שום שינוי. כי במקפיאים, כשפותחים את הדלת יותר מדקה או שתיים, הוא מתחיל לצפצף. ואז בעיה, כי אתה לא יכול לסגור, כי תסגור, הוא מפסיק לצפצף. אז, וצפצוף, זה צפצופים באוזניים, כל השבת, עונג שבת אמיתי. לפחות אם היה מצפצף בצורה של שיר, אפשר להציע להם שיעשו מוזיקה, יצפצף, אבל לא זה, אלא יעשו מוזיקה. הסיבה שצפצף להציג את זה כדי שיסגרו. אם היה מוזיקה, ברור, לא יסגרים. כן, כן. כמו ברכת, שזה עושה שירים. כמו ברכת, כן. כמו מה? שבשבת זה יעשה שירים. בשבת יעשה שירים. טוב, כן. אז למאי זה דוגמה לעקוף את זה במקרר. אבל אם שכחנו, אני חוזר לאור במקרר. זוג צעיר שלא טיפל במקרר שלו כמו שצריך, ושכח את האור במקרר. אז מה עושים? האם מותר להגיד לילד קטן לפתוח או לא? ההדלקה היא איסור דרבנן או איסור דאורייתא? הדלקה היא איסור, לפי דעתי, איסור דאורייתא. מי שאומר חשמל דרבנן, אז ההדלקה היא גם דרבנן. האם נסמוך עליו? אל תשאלו אותי. הרב, אתה יודע שגם לד זה? כל חשמל. הרב זצ"ל כותב, כל חשמל הוא אש בעצם. אז זה לא משנה אם יש ניצוץ, או יש חוט להט, או יש זה ממש לא משנה. חשמל הוא אש לכל דבר. כי הרב מביא ראיה מגמרא ביומא. שהגמרא אומרת, שש אישות הן, שש אישות. יש רובצת, יש אוכלת ואינה שותה, שותה ואינה אוכלת, יש אוכלת ואינה שותה. הרב אומר, אש זה מושג לא תבערו, אש בכל משמעותיכם זה מושג מאוד מאוד רחב. ופעולה, החשמל, כל פעולות האש עושה חשמל. הוא מחמם, הוא מאיר, הוא עושה פעולה כמו קיטור. איך היו רכבות הקיטור? זה היה על אש, אבל האש הופכת לתנועה. הוא יודע להפוך לתנועה, הוא עושה את כל פעולות האש, הוא עושה החשמל. אומר רב, החשמל הוא אש לכל דבר. אז לכן, זה לא משנה אם לד או לא לד, אין שום דבר. הרב, זה גם לקולות ביום טוב? לא, ביום טוב מותר רק להעביר אש. אז בעבר, היה רב אחד שחשב שהאש נמצאת כאילו בתחנת הכוח נמצאת אש, ואני מעביר אש לזה. אבל כבר מחולי עמוכי, מה זה? אמרו, זה לא, סליחה, אתה לא מבין בחשמל, החשמל הוא סטטי. וברגע שאני מחבר שניים, אני עושה אותו חשמל פעיל, חשמל זה, אז זה לא להעביר אש. אז ביום טוב מותר להעביר אש בכל מקום, אבל אסור להדליק.
היה רב של חיפה בעבר לפני שנים, לא הרב אחרון, לפני הרבה שנים, שהתיר להדליק חשמל ביום טוב, אבל רובם לא הסכימו איתו. אז יותר שלא נתפשט. טוב, אז אני אומר עוד פעם, להדליק, לפתוח את המקרר. העניין הוא שהקטן, כשהוא עושה את זה, הוא לא יודע שיש אור במקרר. אז כשהוא עושה את זה, איך אפשר להגיד שהוא עושה את זה? הוא בהדלקת האור, מה הוא? הוא מתעסק. אז אפשר לומר, אם יש ממתק או מה קוראים לזה, מעדנים, יש בשבת, אומרים, אתה רוצה מעדן? אז תפתח את המקרר, תיקח לעצמך מעדן. וברגע שהוא פותח את המקרר, מיד אנחנו מביאים מגבת, שמים על הקרוב מאוד לציר, כדי שגם כשהדלת תיסגר, היא לא תסגור את המפסק. מותר להגיד לו ללכת לפתוח במקרר כשיש מעדן? כי יש מעדן? אם אתה רוצה מעדן, יש במקרר. לא, לא תפתח. אם אתה רוצה מעדן, יש במקרר מעדן. אני לא אומר לו לפתוח. אז הוא פותח בעצמו. מה? מותר לי לרמוז לילד לעשות... עוד פעם, אני אומר, לא, לא לדקטור. מותר לי לרמוז להגיד לו, אם אתה רוצה מעדן, יש במקרר. אבל אם הוא לא ידע שהאור דולק, אז אני יכול להביא לו, תביא לי גם מעדן במקרר. פחות, לא, לא תביא לי. זה לצורך עצמי. תביא לי זה לעצמי, מותר להגיד לצורך התינוק, מותר לומר לצורך התינוק, כן, יש מעדן, יש שוקולד, יש משהו מאוד מאוד טעים במקרר, תפתח, תראה, אם תפתח תראה דבר מאוד מאוד טעים, אז הוא רץ פותח, ואנחנו מיד תופסים את הדלת שלא יסגור, כן, כי אם אתם מכירים, יש זמן בתינוקות שהם כל הזמן סוגרים, רוצים לשתות סודה, אז הילד פותחים, לא, הוא מיד לוקח את המחצה וסוגר, יש גיל, שנה וחצי או משהו, זה גיל שכל התינוקות, אתה פותח משהו, הם מיד סוגרים, זה לימוד, ככה הם לומדים לעשות דברים. מה זה מעצבנים הילדים האלה, וואלה, מה קרה לו, אני פתחתי, מה אתה סוגר? איזה חוצפן, הילד הזה, אני פתחתי, טוב, אז כולנו עברנו את הגיל הזה שילד סוגר, אז כשהוא פותח את המקרר, הוא מאוד מאוד ירצה לסגור אותו, אז אנחנו נעצור אותו, ניקח אותו עם הממתק שלו לחדר אחר, ונשים, כמו שאני אומר, השיטה היא, נשים מגבת על הדלת סמוך לציר, ואז הדלת לא נסגרת. אז המקרר יעבוד שעות נוספות, בסדר, בשבת הבאה נסגור כבר לחברות תואר בזמן, כן. כן, מישהו רוצה לשאול וזהו, נסיים, כן, גילד. אין קטן בבית, אבל יש לי אורח, שהוא לא יודע אם האור נדלק או לא. מותר לי לא לגלות לו שיש אור כזה? זה חידה ששאל אותה, מי שמכיר את, בוא נתחיל, אלוף הפיקוד, קוראים לו יהודה פוקס, ולא עלינו, הוא הבן של הרב דוד פוקס, זכר צדיק לברכה, שהיה תלמיד חכם גדול במבשרת, היו לו הרבה תלמידים, הראשוני אלון מורה, הכולל, היה פה כולל מרץ, משפחת בן שושן, גולדברג, משפחות שאולי אתם לא מכירים אותם, אבל הם תלמידים שלו, היה מגיע לפעמים לאלון מורה, נותן שיעורים, תלמיד חכם גדול. ולא עלינו, יצא לו בן יהודה פוקס, אחר ישראל ממש, בכל המובנים, זוועה ממש. בכל אופן, דוד פוקס, באחד השיעורים שלו, אחוד ענה לכם חידה. יש שכנים, דלת ליד דלת, אחד מהשכנים הוא יקה, פונקט כל זה, יום שבת בשש וחצי בבוקר, כל שבת הוא פותח את הדלת, יוצא לבית הכנסת, שש וחצי בבוקר, ויש לו שטיח ליד הכניסה לבית שלו, ואני רוצה לקום, להתעורר בשש וחצי בבוקר, אז אני שם לו מיקרו סוויץ' מתחת לשטיח, עם חוט דק שנכנס אליי הביתה ומפעיל, נגיד, רדיו או טייפ, מפעיל טייפ. ברגע שהוא יוצא, הוא לוחץ על המיקרו סוויץ', אתם יודעים מה זה מיקרו סוויץ'? צריך ללמד אתכם ללחוץ חשמל, מה זה מיקרו סוויץ'? מיקרו סוויץ', מה שיש במקרר, הזה שסוגר זה מיקרו סוויץ', כן? זה סוויץ' קטן, אבל עושים אותו מיוחד, עדין. אני שם כזה מיקרו סוויץ' מתחת לזה. הוא דורך על השטיח, הוא אפילו לא יודע שהוא דורך. אצלי נדלק הטייפ או המשהו ומתחיל לנגן, ואני קם לכל מוזיקת רקע נחמדה בשבת בבוקר. מי עבר עבירה? האם יש פה מישהו, האם אני עברתי? למה אני עברתי? לפני עיוור. לפני עיוור הוא תן מכשול. אבל אם הוא לא עבר עבירה... אין לפני עיוור. אז זה לא מכשול. אז אני לא עברתי. הוא מתעסק, אפילו לא יודע שיש שם מיקרוסוויץ' כזה. מותר או אסור? מותר.
בכל אופן אסור. למה אסור? עזוב. מה? נבל ברשות התורה, פחות או יותר, כן. זה הגדרה. אבל לא תמצא שום איסור, כן? אז זה ה... נו, אז זה יחוד על לכם חידה. רגע, רצית עוד משהו, אוריה, משה? מה? בוא נמצא לבית שפתאום נדלקים בו דברים, זה לא חישבס. אורות נדלקים בשבת. למה אורות מותר לדליק, מותר לדליק, מותר לחבות, אורות? היו קדמונים בתחילת, כשיצא שעון שבת לאור, אמרו אסור, זה מריטיין, אסור להדליק אורות. היום כל אחד יודע שיש שעון שבת, אז אתה מדליק, מחבא, המזגן נדלק, השאלה היא מותר להפעיל מערכת השקיה בשעון שבת, מותר להפעיל, אז זה, אף שמילתא זה אסור, זה בסימן ראשון ב', אבל... אז מה היא אומרת? רגע, מה היא אומרת? תינוקות שלא יודעים, שלא מבינים, יש משהו במקרר, אז אסור כאילו נגיד להרים אותם, או ש... להרים? לא, זה ממש בעיה, כי זה ממש מסייע, זה ממש מסייע. ונגיד במקרה של דוד דלוק, שיש בו סכנה כאילו להיזק. דוד דלוק לרוב זה לא סכנה. מי שיודע, מי שמבין בזה, דוד דלוק, אם יש לו תרמוסטט, ודאי זה לא סכנה. זה יעלה לו קצת יותר חשמל, בסדר, זה נכון. לא, הוא לא יכול להתפוצץ. הדוד לא יכול להתפוצץ כי יש לו תרמוסטט ויש לו גם מקטין לחץ. יש לו, הדוד בנוי לזה שיש לו פורק לחץ. ברגע שהדוד מתחמם מאוד, יש פורק לחץ שכל העדים יוצאים והדוד לא מתפוצץ. דוד מתפוצץ, אם הכל מקולקל בדוד הזה. אבל דוד תקין, פחות יותר לא מתפוצץ. פורק לחץ כזה, כשהוא קופה בחורף, בחורף הקר, היה פה פעם שהחליפו איזה 200 דודים, החליפו להם את הפורקי לחץ. השרברבים שבינינו חגגו, כי היה להם המון עבודה וכל זה, המון עבודה, כי כל הבתים נסתמו פורקי הלחץ, כי הקור גרם להם שיבש אותם וסתם אותם. אז היה חובה להחליף את פורקי הלחץ, אחרי זה סכנה, זה באמת. אבל אם פורק הלחץ פועל, אז זה בסדר. כן, זהו, אחרון חביב, בואו נסיים כאן, כי אנחנו חייבים להמשיך, כן. כמו שהרב אמר שבמקרה שזה צורך גדול, אז מותר לעשות לקטן את הכיסא ליד האור ושיחבא את המיקרופון. נכון, ואפילו... אפילו אם הכיבוי הוא לאחרים, כאן הוא שווה כדרכו. זה כמו שוב, לזכור את הגמרא ביבמות. העיקרון הוא מקרה, אם אני יכול להקיש למקרה הזה. בגמרא ביבמות, תשלח ילד ותינוק ותינוקת לטייל שם. אז זה תמיד לא כיסא שיעשה, זה כמו תשלח לתינוק ותינוקת, כן. אז זה רק בחגי צורך כיבוי של רבנן, או גם להדלקה? לא, להדלקה זה יותר בעיה באמת. להדלקה במקום שיש עוד קונבקטור. מישהו יודע מה זה קונבקטור? היום כבר אין, יצאו מהשימוש. קונבקטור זה מתקן כזה שמחברים אותו לחשמל, ויש כפתור שמדליקים, מחבים, כפתור בצד, כפתור למעלה. והכפתור הוא אדום, כשהוא דולק הוא אדום. זה ממש מושך את עינו של התינוק, וכל התינוקות נמשכים כמו פרפרים אל האור, מתחילים לשחק. ואנחנו רוצים חום בשבת, אז פתאום קיבלו לנו את הקונבקטור וזה. אז אם מעמידים את התינוק ליד הקונבקטור, והוא עוד פעם מדליק, אז זה עוד פעם מעמידים אותו ליד הקונבקטור, והוא ידליק להנאתו, הוא שיחק להנאתו. אז זה בסדר. ואז מיד חוטפים אותו ועושים לו נו נו נו, אל תשחק בקונבקטור. אפשר שחשב שזה עוזר, כן. להרים את התינוק על הכיסא של המתג? יש לי מתג ולסיום? אפשר, אם אני מרים אותו והוא מסתובב, בסדר, אפשר. להרים אותו אפשר. גם אם הוא מבין שהוא מריץ עכשיו הוא? מה זה הוא מבין? הוא לא מבין שאנחנו שמנו אותו על הכיסא שהוא ידליק. לא, אם הוא מבין שכשהוא לוחת על המתג? כן, כן, הוא משחק בזה, זה משחק. הוא גם מבין, הוא ראיתם? ליטיילו, טלי וטליה. זה היה, שם זה היה בקרמלית. עכשיו זה היה, תכף נראה, זה יבמות, זה היה בקרמלית כתוב, נכון? קרמלית. ירקי זו עובד רביעה, ברשות הרבים.
ירקסו מפתחות לבית המדרש ברשות הרבים, בשבתא. אז זאת אומרת שמותר אפילו בדאורייתא. אני יודע, השאלה אם אפשר לתלות לו ממתק על ה... על ה... זה לא מסייע. מה? זה לא מסייע. זה מה שאני אומר, למשוך את עינו. אז אם להדביק בשבת, אם אפשר לתלות סוכריה ככה על המתק, באופן שהוא ייקח את הסוכריה, הבעיה היא שהוא ייקח את הסוכריה ולא יחבב או לא ידליק, הוא יותר חכם, כן? טוב, בסדר, זהו.